שימון גרשון מול קורנפל. האם שיקות הבוט של הקהל יותיר אותו מהריכוז? גרשון! וקורנפל נוסף! פעם שנייה עונת קורנפל! עוצר כדור עושים לאחד עשר מטרים! וטלכן יכול לבוט לעבר השערות! וקורנפל מוציא את הכדור! כבר יותר מעצור שהוא מציל את ביתר. גדי פנטר אצל קורנפיין. אותו לא מקללים, אפילו שיש לו את הרגעים האלה שקורים לכל שוער. פניים עם הכדור הארוך הזה. קורנפיין, איזו טעות! סברתי לו שאחד נפס נשתי! בקיצור, איתי קורנפיין הוא נכון לעכשיו עוד לולאה בשרשרת הסמלים של ביתר. בכל זאת, יש כאן משהו די מוזר. סמל של ביתר, שוער, אולי כי הוא בישל את גול האליפות האחרונה. אלו של המוכנית עכשיו, צריך למסור אותו. גם קורנפיין בתוך הרחבה, איזה מלות, קורנפיין! לא הולך, עוד פעם! בישל! נכון שגם בתחילת עידן ארקדי את לואיס, היה לו מעמד מיוחד. נקרא לבמה, דובר השחקנים. You know, player for Beta Jerusalem always is in threat. And the biggest threat is from the fans. אין הרבה סמלים את ירושלים. היו גורם הרליאן, אוחנה, יופי מברכי, גני נוימן, ויסלח לי כל מי שאני שכח אותו. ובצור האחרון לא היו הרבה כאלה. ואני גאה בזה, קבוצה גדולה בית ירושלים. אתמול ביתר ביקרה בבלומפילד, הסנו מבחינתה. יש כאן עכשיו קבוצת חלומות, והשאלה היא אם גם בעידן הזה לא יעדיפו להזדהות עם לרואה, פרננדז, עם כל מה שנוצא. במעקב של 90 דקות אחרי ביתר, די ברור, מכאן הסמל. האוהדים צריכים מישהו להזדהות איתו, מישהו שלא בא ומתחלף כל שנה או כל שנתיים, אבל אני חושב שאני חייב לבוא. בגיל 21 כבר בעצם הלכת ללמוד כי חשבת שלא יהיה כדורגל. התחלת הקריירה שלי, ההתחלה הייתה יחסית מבטיחה, איפשהו באמצע זה קצת נעצר, לא הייתי מי כל כך, היה די בינוני, אני מודה, זה היה די בינוני. מה זה אומר? שיחקת, אני זוכר, קראתי בתחקיר, הפועל רמת גן, הפועל רמת גן, ליגה שנייה, הפועל טבריה, הפועל ירושלים. טבריה, דרך אגב טבריה זה אומר לנסוע כל יום מירושלים לטבריה. זה אומר להכיר את הקו, לשבת ליד הנהגי אוטובוס, הייתי אז צעיר, דרך הבדיקה, שעתיים וחצי כל כיוון, זה היה פול טיים ג'וב. וכמה היית? עם 17 וחצי. ואחרי זה? אחרי שחקתי קצת בהפועל ירושלים, שנה אחת, עברתי לשחק ברמת גן שנתיים. זרקו אותך מהפועל ירושלים. זרקו אותי מהפועל ירושלים. לא איזה שוט גדול של קריירה. ממש לא. ואז הלכת ללמוד בגלל זה? כאילו ישבתם עצמך ואמרת, אוקיי, אולי זה לא קורה, אני אפתח לעצמי את האופציה לדברים אחרים? גם בגלל זה, לא רק, כי את התואר השני שלי עשיתי כבר כשכן הייתה לי קריירה, וכשכן הייתי מפורסם, אפשר להגיד, די הצלחתי מהקריירה. אבל אחת הסיבות שהתחלתי זה כן, לא ראיתי את עצמי מתבוסס בבינוניות להרבה זמן ורציתי למצוא גם אפיק אחר. זה משהו שקשור לאופי שלך, שאתה אומר כאילו לא רציתי להיות עוד שחקן, רציתי, הרגשת שיש לך את זה בפנים ולא מבינים, לא נותנים לך להוציא את זה, שלא רואים את זה? לא שלא רואים את זה, זה לא בא לידי ביטוי, אני לא מאשים כאילו מישהו אחר, יכול להיות שזה גם הרבה באשמתי. בהחלט, כל מה שאני עושה אני משתדל לעשות במקסימום, בצורה הכי טובה שאפשר. לא הסתדר לי כל כך בהתחלה, נתתי לעצמי צ'אנס, למזלי זה התהפך לכיוון החיובי. אתה סמל של ביתר, ואתה גם אחרון המוהיקנים, זאת אומרת, אתה עוד שייך לאלה שעשו את החוזים בימי דדש והמפיות. המפיות. איך היה החוזה שלך הראשון עם ביתר? החוזה היה על מפית תרתי משמע. יצא לנו להיפגש, אברהם לוי דדש, אבא שלי ואני בבית קפה בירושלים. סגרנו את הפרטים תוך 10 דקות, אז זו לא הייתה תקופה שהיו. מסעדה? כן, בית קפה בירושלים. איזה מפית? הם מביאים מפית מהבית מוכנה או שהם לוקחים מהשולחן? לא, מפית מהסטנד הזה של המפיות, מושכים מפית, לא הייתי בא, לא עם סוכן, הם לא באו עם סוכנים עורכי דין. משלנו את הפרטים, 3 שנים חוזה, סכום שנה ראשונה, סכום שנה שנייה, סכום שנה שלישית, מענק אליפות, מענק גביע. ונגמר הסיפור. והמפית הזו החזיקה, אחר כך היא עברה לחוזה רשמי של ההתאחדות, אבל... החזיקה. החזיקה. דרך אגב, היינו תחלנו נושא על העתיד. נכון. דיברתי עם שקלר, הסיכום בינינו לחוזה של שנתיים בתור שוער, רגיל, ומחוץ לחוזה דובר על השתלבות בצוות או המקצועי או הניהולי של ביתר, אבל זה
מה זה אומר צוות ניהולי? אתה תיקח לאברהם לוי את הג'וב? לא, מה פתאום. אברהם לוי אחד ויחיד. גדול מכולם. לא מתכונן להתעסק. רק בשביל זה שהוא מדבר בטלוויזיה פעם בשנה ואומר, בתור ירושלים, שווה לתת לו ג'וב לכל החיים. אתה יודע שאנחנו לפעמים רואים אצלנו בטלוויזיה, במועדון, קלטות שלו מלפני 20 שנה. והדיבור לא השתנה, ואפילו השיער לא השתנה, הכל אותו דבר. אוקיי, אז איזה תפקיד מציעים לך? מה זה הולך להיות? לא מציעים לי ולא דובר עדיין על משהו ספציפי, כי זה עדיין יש עוד שנתיים ודברים יכולים להשתנות בשנתיים מהקצה לקצה, אבל בהחלט מדובר או על תפקיד מקצועי או על תפקיד בהנהלה ולא בתור מנהל ביתר. הבנתי. עכשיו כשאנחנו מדברים על ביתר ירושלים של עידן לואיס פרננדז, איפה רואים את ההבדל? תן לי, מה זה קבוצה אירופאית היום כמו שאתם? מה זה קבוצה אירופאית? אימון בשעה 11, כל השחקנים צריכים להגיע עד שעה 10, בשעה 10 כל המגרש כבר מסודר, קונוסים, כדורי כוח, מזרונים, כל האימון מתקתק כמו שעון, אחרי האימון מתקלחים. רגע, אתה אומר שהכל מסודר זה דבר שלא היה קודם? לא, זה לא דברים שהיו. שמע, היה יוצא המאמן עם הדף, אומר, אוקיי, תקשיבו, מה שנעשה היום, ופה אתה רואה שזה הכל מתוכנן ומסודר. אני לא אומר שקודם זה לא היה מתוכנן, זה היה מתוכנן, אבל זה לא היה מסודר. המגרש, שעה לפני, יש חמישה אנשי צוות על המגרש. בכל אימון. איך אגב, אתמול ראיתי אתמו, את ההוא, יש לכם קראטאיסט אחד, קונקפו. נכון. שמה, הוא מפחיד, המאמן כושר הזה? כן. הוא אחד מהצוות שלנו, הוא היה אלוף עולם בקיקבוקסינג. אתה ראית את הדבר הזה? הוא תופס אנשים, ראיתי הוא תופס על השחקן, נראים אותו. שזה השחקן שלנו, יש לנו כושר גופני טוב, חוכדים שהוא התעצבן אלינו במהלך האימון. מבחינת עבודה, זה שונה גם לגמרי מבחינת עבודת כושר, נגיד דברים שאתה בן 34. כן. דברים שלא נתקלת בהם? כן, יש אחד מאנשי הצוות, מומחה לפיזיות, טיבריוס דראו. המפחיד השני, הבלונדר. היותר מבוגר. היותר מפחיד. היותר מבוגר. יש מפחיד ויש יותר מפחיד. יש מפחיד, יש שניים אנשי מקצוע מצוינים. והוא מבין שיש לו שיטות עבודה שונות. אני אפילו לא יודע איך להסביר את זה, הוא פשוט, הוא יודע איך להושש אותך אחרי משחק, הוא יודע להכין אותך לקראת משחק. אתה עובד חזק, אבל אתה לא מרגיש עייף. אתה מרגיש חזק, אתה מרגיש שיש לך כוח. והשחקנים פשוט מרגישים את זה על עצמם. מבחינת תרגילים נגיד באימון, עובדים אחרת, זאת אומרת נגיד שוער עובד אחרת, מגן עובד אחרת, חלוץ עובד אחרת, בלם עובד אחרת? תראה, שוערים בדרך כלל עובדים מאמן שוערים, אבל גם כשהמאמני כושר לוקחים את השוערים לעבודה ספציפית, אז הם עובדים איתנו בעבודה ספציפית לדברים שאנחנו צריכים, כוח מתפרץ, זריזות. הוא נותן לנו דגשים, ואחר כך המאמן שוערים יישם את זה בעבודה מול השאר. היום השחקנים של בית"ר ירושלים יותר פיט מאשר הם היו קודם? חד משמעית, כן. זה משמיע על, למשל על פציעות? בטח, אני חושב ש... עוד פעם, בלי ככה... בלי לפתוח פה, השחקנים של בית"ר ירושלים כמעט ולא נפצעים בפציעות של מתיחות שרירים או דברים כאלה. יש פציעות של מכות או קרסוליים או דברים כאלה, זה משהו שלא קשור אבל. נכון, כבר תחנו את השיר הזה ביותר מדי הזדמנויות, אבל החיים של שוער באופן כללי, וב-90 הדקות בהם עקבנו אחריו אתמול, הוא כל כך מתאים. ממצב של שקט טוטלי, בריחות, מתח, עוד רגע אחד, יגיע הבום. שוער כל הזמן שיחות מרוכז, 90 דקות. רוב המשחק גם לבד. לבד, לבד, לבד. אבל זה מה שאני יודע, אתה לא יודע לעשות דברים אחרים. חלק גדול מהזמן כל השחקנים בכלל בחצי השני. לבד הוא שומר על חום הגוף. לבד שומר על הריכוז גם כשהקהל מחריש אוזניים. ויש גם הרגע הזה שבו הוא הכי לבד. אבוטבול מעלה את הכדור! כשמקבלים גול, אני חושב שבהחלט השוער הוא הכי לבד בעולם. ואם זה לא מספיק, אז כשיש את הרגע הזה, בו הלבה מתפרצת, הוא עדיין לבד. עכשיו המשחק עם הניסיון הזה, זה מוצא!